טוב, עד כאן אבאמים, אבל אנחנו רוצים להגיע לאיזה מחקר חדש שמתפרסם בימים אלו. הוא מגלה שטיפוס הרים עלול לגרום למוח נזק בלתי הפיך. אבל לא רק למטפסי הרים, גם ספורטאים העוסקים במיני עיסוקים אקסטרים נמצאים בסכנה. ונאמר בוקר טוב עכשיו לשחר שני קדמיאל, מטפס שחצה לו פעם את הכובע שמוזכר כמסוכן 4,000 מטרים. מה שלומך, קודם כל? בוקר טוב. כמה יתעשה לכם מסוכן? הכל טוב. עשיתי חזרות על מה שאני הולך להגיד, שלפעמים אני... החיים השתנו אחרי הטיפוס או שנשארת אותו בן אדם? לא, אתה רק כל שואף לדבר הבא כל הזמן. איפה טיפסת עד היום? מה הנקודה הכי גבוהה? בוא נתחיל עם זה. הכי גבוה שהייתי זה 6,200. איפה? בנפאל, על פסגה שנקראת איילנד פיק בשמה המערבי, או עם ג'צה בשמה המקומי. והרגשת פגיעה? שירדת? שעלית? מה הרגשת? אין ספק שמרגישים את זה. קודם כל, אתה יוצא מהאוהל בגובה 5,800, אתה הולך, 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 מתעלף על איזה בולדר מחוסר נשימה. רגע, אתה עם חמצן או בלי חמצן? בלי חמצן. ואז אתה מסתכל אחורה ורואה שהלכת 10 מטר. והרגשת שהלכת כמה? הרבה? אז זה מרגיש כאילו הלכת פורבר. קילומטרים? והלכת 10 מטרים? כן. אתה פשוט מאבד נשימה, כי בשביל לפצות על המחסור בחמצן, הגוף נושם הרבה הרבה יותר מהר, והדופק עולה הרבה הרבה יותר מהר. בוא נראה מתוך סרט שצולם באמת אונליין, אתה שם בגבעים, כמה אתה מתקשה באמת, הנה. גבירותיי ורבותיי, השעה 10:50, תאריך 24, זה נובמבר, 6 ימים לפני היום הולדת שלי, יום הולדת 27. אני עומד על פסגת האיילנד פיק, האלטימטר שלי אומר 6,240.39. אתה נראה לא טוב. לא, הוא נראה סובל. נראה סובל. זה אחרי לילה מאוד קשה ב-Advanced Base Camp. בסך הכל חשבתי שתראה יותר גרוע. רגע, אתה נבדק בין טיפוס לטיפוס? בין חווה אקסטרימית אחת לשנייה, ככה לבדוק שהכל על כנו? עד כמה שידוע לי, מטפסים שמטפסים לגבעים האלה לא נבדקים. בוא נחזור רגע לחוויה הזו. התחלת לתאר באמת מה מרגישים שם למעלה, ונגיד גם בסרטון הזה, מה, לא מוצאים את המילים? אתה מרגיש שהמוח שלך כבר לא עובד איתך באותו... אתה מרגיש שקשה לך, כן. אתה מרגיש שאתה יודע מה אתה רוצה להגיד, אבל זה לא יוצא. וזה בא לידי ביטוי בהכל, זה בא לידי ביטוי... כן. זה בא לידי ביטוי בכושר שלך לקבל החלטות, זה בא לידי ביטוי ביכולת כתיבה שלך. יש ג'ורנל שאני וחברה שלי כתבנו בזמן שהיינו שם, ורואים איך לאט לאט הכתיבה הולכת ומשתבשת. זה בא לידי ביטוי במיילים שקיבלתי מחברים שטיפסו על העבר. ועכשיו, אחרי שאתה שמעת על המחקר הזה, אתה תלך להיבדק, אתה וחבריך, או שאתה לא משפיע עליו? כנראה שלא. אתה בכל מקרה כבר עם סריטה, מטפסי הרים, בכלל ספורט אקסטרימי, זה מראש אתה יודע שאתה משהו לא בסדר הרי בראש. אני בסדר עם זה שאתה חושב ככה. אני פה ליצן. אבל זה לא משהו שישנה לך עכשיו את המשך התכנונים. זה לא ישנה לי, אני גם מאמין שבתדירות שאני עושה את זה, כנראה שזה לא נזק בלתי הפיך. אתה מכיר אבל כאלו, ואתה שמעת על סיפורים כאלה שבאמת מטפסים שבאמת נדפק להם המוח. תראי, אחד המטפסים המפורסמים ביותר, ריינולד מסנר, שטיפס את כל 14 הפסגות בלי חמצן, אתה מסתכל עליו היום, ואתה רואה שהוא נראה כמו בן אדם שעבר שבץ מוחי. לא, תרשה לי להגיד לך, אני ראיינתי אותו. את ריינולד? כן, ריינולד מסנר, ראיינתי אותו, הוא איטלקי ממוצא גרמני וכולי, הוא טיפס לבד ראשון סולו על האברסט בלי חמצן. ואחר כך עוד כמה פסגות, כמו שאמרת. הוא איבד אח בדרך, הוא איבד גם כמה אצבעות פה, כמה אצבעות שם. כשאני דיברתי איתו, הוא היה נחוש, הוא היה לעניין, הוא היה עם חוש הומור. זה שאולי היום הוא נראה פחות טוב, הוא כבר מבוגר. הוא אולי עשה לו פוס אחד קצת יותר מדי. לא, לא, לא נראה לי. הוא נראה לי לגמרי נורמלי. וואלה. כן. שוב פעם, היכולת להוכיח איזשהו קשר סיבתי בין החשיפה לגובה לאיך שהוא נראה היום, אתה יודע, יש יותר מדי גורמים שמשפיעים. הוא הזדקן, הוא אכל אוכל לא טוב כשהוא עשה את הדברים האלה. לא בטוח שזה דווקא הגובה. מה, לאן פניך מועדות? מה המטרה הבאה? הלאה, יש כל הזמן מטרות. איזה הר עוד לא טיפסת ואתה רוצה? יש הרבה. אני בדרך כלל לא מתכנן על הר ספציפי. אני הולך לאזור, רואה הר שעושה לי את זה, ועולה עליו. תודה רבה. תשמור על עצמך. אז תראו, העניין הזה, כמו שציינת, מייסנר באמת הוא גדול המטפסים של המאה ה-20,
ואני חוזר ואומר, האיש, דיברתי איתו, הוא אהות, הוא שנון, הוא, כל הסיפור הזה נראה לי, כל המחקר הזה נראה לי נוצר על ידי חבר'ה ששונאים את הפס על הרים ומצאו סיבה מדוע... להתחמק מהחברים שלהם. להוריד עליכם כל מיני דעות מזרות. אבל בסך הכל, אתה יודע, יש אמת בזה שאנשים שעושים ספורט אקסטרים ומתגרים בגורל שלהם ויש להם איזה death wish. ברור שסריטה. אז יש להם סריטה בלתיים.